עניין אחר, זה עניין שמעסיק אותנו כאן בשבועות האחרונים, אחרי החלטה של משרד הבריאות לחסן את כל ילדי הדרום נגד פוליו, הגיעה החלטה הבאה בתור, והיא להתחיל בחיסון של כל ילדי מדינת ישראל, החל בשבוע הבא, ילדים מתחת לגיל 9, כאלה שנולדו אחרי שנת 2004, כולם מיועדים לקבל את החיסון הזה, ויש תנועה מאוד גדולה של אמהות בפייסבוק שקוראות לא לחסן את הילדים, אנחנו עם מור סגמון עכשיו, שלום לך. שלום. יושב ראש העמותה למתן מידע על חיסונים, אתה לא כמו אמהות שאומרות לא לחסן, אתה אומר, תלמדו קודם. נכון? כבר נפגשנו פעם סביב עניינים אחרים שנוגעים לחיסונים. אתה אומר, הבה נספק את מלוא המידע להורים, כאילו משרד הבריאות רוצה להסתיר מכם מידע, ואנחנו נגלה לכם את כל האמת. נכון, אפילו הייתי מסיר את המילה כאילו, ובדרך שגרה, נכון. ובדרך שגרה, זה באמת מה שאנחנו אומרים. יחד עם זאת, במבצע החיסונים הנוכחי, עמדתנו היא שמשרד הבריאות עורך עכשיו ניסוי ולקח סיכון הרבה יותר. אז אתה לוקט עמדה, אתה לא רק מספק נכון, מידע. נכון, נכון. הפעם, באירוע כן. הזה, אנחנו מצטרפים אל הרבה הורים, ואגב, ללא מעט אנשי מקצוע ורופאים שגם אומרים שהם דאטה. שאלה טובה, דיברנו על הסתרת מידע והם די חוששים לצאת ואני מבין אותם. הם מסתירים את עצמם, זה לא שמסתירים אותם. הם מסתירים את עצמם לפני שיסתירו אותם. נכון, טוב, יש... טוב, אז רגע, אני חייב לדעת לך צעד אחד אחורה. נכון. קודם כל, אתה תושב הדרום? לא. לא. אתה תושב מרכז הארץ. נכון. יש לך ילדים מתחת לגיל 9? יש לי בת שעוד מעט מגיעה לגיל 9. אוקיי, אז היא נופלת בקטגוריה של אותם אלה שקיבלו את החיסון המומד ולא את החיסון החי מוחלש. במקרה שלי, היא גם לא קיבלה את החיסון המומד מבחירה אישית שאנחנו עשינו לא לחסן אותה. אתה לא יודע אבל... אם היא נשאית או לא, נכון? אני כלומר, לא יודע אם היא נשאית. לא. ולא אכפת לך? אני דואג שהבת שלי, ואני ככה מקווה כן. שרוב הילדים, הם ניזונים ממזון טוב, שותים מים נקיים. בקיצור, אתה סומך עליי שאני חיסנתי את כל הילדים שלי, חלקם אגב מתחת לגיל תשע, כלומר, הם צריכים לקבל את החיסון, אני עוד לא החלטתי מה אני אעשה איתם, אבל אמורים לקבל את החיסון, הם נופלים בקטגוריה של כאלה שאמורים לקבל את החיסון עכשיו, ואתה סומך על החיסון שנמצא בכלל באוכלוסייה. זה מעניין שאת מעלה את זה עכשיו, אורית, מאחר והטענה הזאת שאלה שלא מחסנים, נשענים על אלה שכן מחסנים, הרי בדיוק עכשיו הפוליו בא והראה לכולם שזה לא הדבר. ישנם כמה וכמה חיסונים שטענת חסינות העדר כלל לא רלוונטית לגביהם, מכיוון שהחיסון הוא אישי והוא לא מנע הדבקה. אחד מהם זה הפוליו המומת שכולם מקבלים דרך שגרה, הטטנוס, כן, שני המחלות המפחידות, שאלת, צהבת A, צהבת B, שאלת, בכלל החיסון כבר לא הבנתי זה סיפור אחר. כלומר, בהרבה חיסונים, בכלל הטיעון הזה הוא לא רלוונטי. וגם עכשיו, מדוע מביאים את החיסון החי מוחלש? כי הוא החיסון שתולים בו את התקוות, שיפיץ את החיסון ויחסן את האוכלוסייה, ובכך ימנע הדבקה. עכשיו מנסים להפעיל את חסינות העדר. זאת אומרת, קודם כל להבין שאם מישהו בחר לא לחסן בפוליו דרך שגרה, הוא לא מסכן אף אחד. אולי את עצמו, אבל על זה אפשר להתווכח, כידוע. מה שמשרד הבריאות בעצם עושה עכשיו, הוא משחרר המון וירוסים, חיים מוחלשים. אמרת ניסוי בבני אדם, זה לא... אמרתי, אני חושב במידה מסוימת שזה די נכון, מאחר ולוקחים את כל הילדים שחוסנו בחיסון המומת, משתמשים בהם כסוכני הפצה, להפיץ את הווירוסים החיים מוחלשים משני זנים, אחד מהם נמצא בישראל, השני עדיין לא, ולהפיץ אותו לכל האוכלוסייה. התקווה של החיסון הזה, שהוא עכשיו ידביק אחד את השני, ויחסן כך את כל האוכלוסייה. אבל מה הבעיה? הבעיה היא שלא כל האוכלוסייה ארוכה להתמודד עם ההפצה של הווירוס החי הזה. נכון? יש אוכלוסייה עם מערכת חיסונית מוחלשת, כי הם עוברים טיפולים, והם חלשים, והם קשישים, והם תינוקות, והווירוס יגיע אליהם. הפרדוקס הוא שמצד שני אומרים לנו, בואו תשטפו ידיים 20 שניות ותשמרו על היגיינה כדי לא להידבק. עכשיו, זה קצת מבלבל, את מבינה, אורית, מפני מה אנחנו רוצים עכשיו לשמור שלא נדבק? מפני הווירוס הטבעי. והווירוס החי מהחיסון רוצים שכן נדבק mm-hmm. כדי שיחסן את כולם. אז זה קצת מבלבל, נכון? יגיע אליי הווירוס, אני אשאל אותו, רגע, אתה הטבעי? אז אני אשטף ידיים. אתה הווירוס שרוצה לחסן אותי? אז בוא תיכנס. זה קצת מבלבל, אי אפשר כמובן לדעת מה יהיה התוצאות של זה. אני חייב לומר שהחיסון החי מוחלש, זה חיסון ידוע לשמצה.
הוא החיסון שלמעשה מונע מארגון הבריאות העולמי להשלים בהצלחה את מיגור הפוליו בעולם מזה הרבה מאוד שנים. אבל זה אותו ארגון שדרש מישראל עכשיו לחסן, שהפעיל לחץ על מדינת ישראל בוודאי, לחסן. בוודאי, בוודאי. יש ויכוח בין המומחים, וזה ויכוח וזה מציאות לא פשוטה, איך מתמודדים עם הווירוס, עם הפוליו, כשמצד אחד יש לך חיסון מומת שלא מונע את התפשטות הווירוס, מצד שני יש לך חיסון חי מוחלש שמונע, אבל הוא בעצמו מביא את המחלה. וככה אנחנו רואים את זה משנה לשנה, ארגון הבריאות העולמי קיבל בשנת 2000 למגר את הפוליו. ומאז הוא דחה את זה בכמה פעמים, והמחלה חוזרת דרך החיסונים. עכשיו אנחנו מביאים לישראל את המחלה באמצעות החיסונים, ואנחנו לא יודעים מה יקרה. אנחנו יודעים שהחיסון, הווירוס המוחלש מהחיסון במעיים, הוא עובר התמרה גנטית, וחוזר להיות הווירוס המקורי עם אותו אפקט. יש פה סיכון מאוד מאוד גדול. מצד שני, הווירוס הטבעי שהגיע לביקור פה, הוא בהרבה הרבה מקרים, ואפילו במדינות אפריקה, ששם אין תנאים כמו שיש בישראל, עוזב מעצמו עוד לפני שמערכות הניטור אפילו מזהות שהיה. זאת אומרת, יש פה סיכון אל מול סיכון, ואני חושב שמה שמשרד הבריאות עשה, הוא בחר בדרך שהיא יותר מבטיחה את שלומו, נקרא לזה. מאחר ולא משנה מה יקרה עכשיו, הוא בסדר. אם מישהו ידבק מהחיסון או מהנגיף הטבעי, זה מחיר שצריך לשלם כדי להגן על כולם. תראי לך מה היה אם מישהו היה נדבק מבלי המבצע הזה. כן. אז תשמע, רצינו לעשות את הדיון הזה מאוזן עם נציג של משרד הבריאות, אבל הם בחרו לא לשלוח נציג מטעם. אני יכול לייצג אותם גם אם את רוצה. רגע, לפני שתייצג אותם, אז הנה הנציגה הרשמית של משרד הבריאות, מי אם לא שרת הבריאות בכבודה ובעצמה, שמדברת על הבטיחות של החיסון הזה לאורך כל הדרך. הנה. מדינה קטנה כמו מדינת ישראל, שמהדרום באים לצפון ומהצפון באים לדרום, וכולם אחד עם השני לוחצים ידיים ונוגעים, הנגיף הזה עלול לעבור, ופשוט כדי לחסל אותו, למגר אותו מהמדינה, החלטנו שאנחנו מקבלים, קיבלנו את ההחלטה, אנחנו מחסנים את כל הילדים מגיל 4 חודשים ועד גיל 8, ואני מקווה שבכך אנחנו נמגר את הנגיף ונסלק אותו מהמדינה. מה מתחיל? אנחנו לא עושים את זה בבהלה, ולא עושים את זה במהירות. כל אמא תביא את הילדים שלה בזמן הנוח לה, לטיפות החלב, ואם זה ייקח חודשיים או שלושה, זה לא נורא, וכולם יהיו מחסנים. לא השתכנעת? לצערי לא. אני חושב שגם אם יעל גרמן הייתה נחשפת למידע שאנחנו מכירים, אולי גם היא הייתה קצת מטילה ספק. רגע, זה מידע סודי? אתה רוצה להגיד לי שבתוך סיור המוחות שהיה במשרד הבריאות, לא היה איש שמציג את העמדה שלך ורק נאמר, אתה לא רופא. נכון, זה מידע שאתה למדת ממחקר שעשית בלי ידע רפואי מוקדם. בוא נגיד שהעמותה שלנו נשענת על בסיס מקצועי מאוד רחב. יש אנשי מקצוע, יש אנשי מדע, גם בארץ, גם בחול. אנחנו עושים את העבודה בצורה מקצועית, אבל הרבה הורים היום באמת עושים מה שאת תיארת. בין אם בעזרתנו, בין בעזרת מחקרים. יש ויכוח פנימי. אנחנו גם יודעים שבדיונים פנימיים וגם בהצגת הנושא בוועדה בכנסת, היו התנגדויות מפי אנשי מקצוע, פרופסור מוזס ודוקטור שטיין, אמרו שזה מסוכן ודעתם לא נוחה מהמחשבה להשתמש בחיסון החי מוחלש. הוויכוח הזה קיים, לא רק במדינה, זה ברמה עולמית, זה שנוי במחלוקת מאוד בכיוון שיש סיכון גדול. לגבי בטיחות החיסון שאלת, החיסון שניתן פה בארץ זה חיסון חדש. מה זאת אומרת חדש? יש חיסון חי מוחלש שכבר ניתן המון המון שנים. עד שנת 2004. לא, לא, בישראל הוא ניתן עד 2004, אבל עד בעולם... עד 2004 בישראל. כן, בעולם יש חיסון... ניסיון עם כן. חיסון חי מוחלש המון שנים, אבל הוא הכיל שלושה זנים נגדו. החיסון החדש הזה פותח רק עם שני זנים. הוציאו זן אחד שכבר מוגר מהעולם, ואגב, הוא גם היה אחראי העיקרי לתופעות הלוואי, וזה, פה אולי יש ברכה מסוימת. מה העניין? העניין שהחברה שפיתחה את החיסון החדש, עכשיו ישראל קנתה, GSK, לא הציגה מחקר אחד לבדיקת היעילות והבטיחות שלו. אתה רציני? אני מאוד רציני. משרד הבריאות מפנה אותנו למחקר של יצרנית אחרת מהודו, שפיתחה חיסון דומה. זה כמו שטויוטה יגידו, מרצדס, בדקו את המסעית שלהם עם 18 טון, עם 18 גלגלים, אז גם שלנו בטוחה. עכשיו, גם המחקר שמפנים אותנו אליו, הוא לא מחקר שבדק בטיחות, רק יעילות. והוא בכל זאת דיווח על 19 אירועים קשים, עם שדרשו אשפוז ומקרה מוות אחד מחיסונים מוחלשים, שהחוקרים פטרו את זה, כאילו אין לזה קשר כן. לחיסונים, ובכל זאת מצאו את זה. אנחנו לא רוצים לזרוע פאניקה, אבל כמובן, זה חומר למחשבה. לא, להפך, אני רוצה להרגיע. כן. אולי זה קצת מפחיד, הניסוי שזה שעושים, אבל הנגיף הפוליו הוא נגיף שפוגע במעט מאוד מאוד אנשים שישארו עם שיתוק קבוע. לא משנה אם זה פגיעה מהנגיף הטבעי. מי שזה פוגע בו זה 100%, אתה יודע. לא, לא, להפך. מי שפגש את הנגיף,
99% יחלימו או שלא ידעו מזה בכלל. אוקיי, אבל האחוז האחד אחוז אחד ישתק, ומהם הרוב יחלימו מבלי שיתוק קבוע. זאת אומרת, יש פה... כן. מור סגמון, חומר למחשבה זה בטוח. תודה רבה לך שבאת אלינו.